אני ליאו, היום הגעתם לערוץ שלי. זאת אחותי. אמא. והיום אנחנו הולכים לעשות אנבוקסינג לפופסיז. זה צעצוע ממש מדליק. חיפשתי אותו כבר שנתיים שלמות. ראיתי את זה במלא סרטוני יוטיוב, שזה כזה מדליק וכאילו... אז רציתי גם לנסות את זה. ואז יש פה, זה כאילו מגיע עם... כל מיני חיות, זה לא רק מאלה, זה סתם הדגמות. ואז זה מגיע עם כוס, מי שלא רואה. וזה מאוד מעניין, כי כאילו מאכילים אותה, ואז היא מחרבנת את זה כאילו, ואז מוסיפים לזה אבקת קסם, וזה הופך להיות כאילו סליים כזה ממש מנצנץ, ומאוד מדליק כזה. אז יאללה, בוא נפתח. וואו, כל כך הרבה זמן רציתי לראות את זה. אז אוקיי, הורדנו את השכבה הראשונה, ואז יש פה סלוטייפ. טוב, הפתיחה היא לא, לא משהו. נכון. תודה. אז... אנחנו הבאנו משהו כאילו קצת יותר קל לפתיחה. שזה מספריים. גם בצד השני כאן. אם את רוצה גם לחתוך? כן. תיזהרי, כי זה כאילו ככה כזה. אז לא, לא, לא. לא? לא רוצה? בוא נראה. וואו. תסתכל את הציור. אומייגאד, איזה אריזה חמודה. תסתכלו את זה. כאילו, רואים פה את כל הפופסיז. נכון. רואים פה, זה ממש חמוד. נכון. ואז נפתח גם את זה. אומייגאד. זה כזה חמוד. אומייגאד. אני כל כך לא מתחרט על זה שקניתי את זה. אוי. איפה הפופסיז? הפופסיז הם בתוך הצקיות. לזה לא ציפיתי. הם כאילו ממש השקיעו. אז זה ממש הפופסיז, כל הדבר עצמו. אז יש פה אחד שכבר נתלה. נכון. אז יאללה, בואו נתחיל לראות מה יש בשקיות. וואו, אוקיי. הרבה שקיות. זה אבקות לסליימים שלנו. וואו, ויש פה נאצ נציין. כאן יש את הסליים. לא, זה לא סליים. בעצם אולי זה הסליים. אולי? טוב, נגלה. או, וואו, נראה לי שזה הפופסי. עכשיו הוצאנו פופסי. יצא לי פופסי סגול. איי, זה חמוד. אוי, זה חמוד. אבל זה לא מה שיש. מה זה? וואו, זאת חליפה. נכון. אוי. זה הפופסי, ואז כאילו לפה מכניסים את הסליים. אולי. מעניין. כאן אולי הגיע פופסי. רגע, אז כאילו עבדו עלינו? הנה, הפופסי מגיע פה. הבנתי. יש פה את זה, זה כאילו מחזיק מפתחות קטן. יאה, זה כזה חמוד. וואי. אומייגאד. אומייגאד. יאה, זה כזה חמוד. תראה מה את מגיעה פה כוס. וואו, את קיבלת משהו מעניין. מכנסיים, תחתונים ענקיות. שיהי, איזה כיף. אבל... אוי. ואז יש פה את שתי שקיות האחרונות. אני... איפה? איפה? זה מסק! שנייה. אוי. יש לנו פה חתיכת בלגן. איפה? אוי, שכחתי שיש לנו פה מספריים. אבל איפה הפופסי? הפופסי מתחבא לנו פה. אבל איך פותחים את זה, כאילו?
זה אמור להיפתח מפה כאילו? זה? וואי, וזה, יש פה חדרים כאילו. כל זה מה שקיבלנו. בתוך השקית האחרונה. אז פה כאילו יש את כל האקססוריז שלה, של הפופסי. איך פותחים את הדבר הזה? אולי אני יכולה? וואו. אבא, אתה יכול לבוא שנייה? וואו. את העזרה שלך? כאילו, רואים אותה? יש, הצלחנו סוף סוף. אוי, איך משיבים אותה? יש לה כאילו פה פופיק. פופיק בצורת לב. בוא נלביש לה... אוי, היא חשמלית כאילו? את... זה בלתי אפשרי. תחתונים. אז עכשיו אנחנו הולכים להלביש את הפופסי שלנו איכשהו. אז אלה התחתונים הלבנים שלה, שאי אפשר לשים עליה. אוי, שאני תעלה כבר. זהו. קצת סיבוך קצר. חזק, חזק, חזק. וואו. הפוך. הפוך אולי? באמת? כן. הפוך? התחתונים כאילו הפפיונים מאחורה? כן. וואי, זה כאילו בלתי אפשרי לשים את זה. חוצה. יש לה כאילו חוצה כזאת חמוד. אבל השיער כאילו מפריע לשים את זה. אוקיי, הצלחנו לשים את התחתונים שלנו סוף סוף, ומשום מה אפשר, כאילו. לא, זה לא נראה לי לזה. זה לא, זה לא, זה, זה לא לזה. כאילו, זה לא נראה לי הגיוני שלה. בוא נביא לה קצת שייק. לא, אין מצב שזה לא. זה לא? כן. איזה חמוד. חולצת בטן. וואו, ואז כתוב על זה? Whatever. חמוד. אז אתם רואים כאילו פה תוקעים את זה, אבל שנייה, זה אמור להגיע עם איזה... סליים. משהו? סליים. שנייה, איפה ה-instructions? משהו? אין. כאילו, צריך להוסיף את כל האבקות האלה לתוך פה. אולי. יש פה איזה משהו שאולי פספס לה? אולי. אוי! לא שמנו לב לזה. נכון! יש פה כוס קטנה, כוס מדידה. אה, וואי, זאת הכפית שאני רואה כל הזמן בסרטון. כפית הגר. או, וואו, ואז זה נפתח פה כאילו, אבל לא הבנתי למה. טוב. והנה מברות של שיניים זהב. או, וואו. בוא נצחצח לשיניים, אם יש איזה... זה כאילו נכנס לה לתוך הפה. בוא נכין. מעניין. סליים. אוי. בוא נכין את הסליים. אבל לא, אבל צריך למצוא. ואז אפשר לסרק אותה כאילו, כי היא מלאה תקשרים. לא, דווקא לא כזאת. אבל שנייה, איפה ה-instructions? אז כאילו, זה לא מגיע. זה לא מגיע עם הוראות? אולי פשוט אין צריך... טוב, אז נראה לי שפשוט מחשיפים את כל זה. טוב, אז ראינו מה קורה פה. בסרטון הבא נראה איך אנחנו מכינים את הסליים. ביי! ביי!